בפעם האחרונה הגענו עד לשלב פתרון משוואת הקו y שווה מינוס 4 חלקי 3 כפול x ועוד b. חישבנו את שיפוע הקו ובדקנו וראינו שהשיפוע הוא אכן מינוס 4 חלקי 3. אפשר לבדוק זאת בשתי דרכים, כאשר ההפרש האופקי הוא 3 וההפרש האנכי הוא מינוס 4. אם נרד 4 צעדים מנקודה כלשהי לקו ונתקדם 3 צעדים בכיוון האופקי, נגיע חזרה לקו. נוכל גם לרדת 8 צעדים ולהתקדם 6 בכיוון האופקי, ובסדר הפוך להתקדם 6 ולרדת 8. אם נרד 8 צעדים, נגיע לנקודה זו ונחזור לקו בנקודה זו. עבור כל שיפוע מכל נקודה על הקו שממנה נגיע חזרה לקו, כל עוד נשמור על היחס בין ההפרש האנכי להפרש האופקי, השיפוע הוא היחס בין שני הערכים אלה. נחזור אותה למשוואת הקו. עלינו עדיין לחשב את b ולמצוא את משוואת הקו במלואה. נחשב את b בדרך שבה חישבנו אותו בתרגיל הקודם, על ידי הצבת ערכי x ו-y של נקודה כלשהי על הקו. כל אחד מנקודות אלה נמצא על הקו. נבחר בראשונה 2 פסיק מינוס 3. ובכן, y שווה למינוס 3. שימו לב מהו הערך של x ומהו הערך של ה-y, לא להתבלבל. נציב מינוס 3 במקום y ונקבל מינוס 3 שווה מינוס 4 חלקי 3 כפול x שווה 2 ועוד b. המשוואה המתקבלת היא מינוס 3 שווה מינוס 8 חלקי 3 ועוד b. ומכאן ש-b שווה נעביר מינוס 9 חלקי 3, שזה המינוס 3, ועוד 8 חלקי 3. אנחנו נשארים עם מינוס שליש, כלומר הלכיד ה-y שווה למינוס שליש. משוואת הקו היא אם כן y שווה 4 חלקי 3x ועוד b לכיד ה-y, שזה מינוס שליש. נרשום את המשוואה בצורה ברורה יותר. יופי. y שווה מינוס 4 חלקי 3x ופחות שליש. נתבונן עתה בגרף ונראה איך הוא מייצג את המשוואה. לכיד ה-y נמצא בנקודה זו. נקודת החיתוך של הגרף עם ציר ה-y, אנחנו יודעים בדיוק מהי הנקודה. זוהי הנקודה, 0 פסיק מינוס שליש. נקודה זו היא אכן לכיד ה-y. נקודה זו היא אכן לכיד ה-y. רואים זאת בבירור גם במשוואה עצמה. כאשר x שווה ל-0, האיבר מינוס 4 חלקי 3 כפול x מתבטל, 0 כפול מינוס 4 חלקי 3x שווה ל-0. והמשוואה המתקבלת היא y שווה מינוס שליש. נפתור בעיית יחס נוספת. ככל שנפתור יותר בעיות יחס, ונבין טוב יותר את מושג היחס. אוקיי, ניגש למלאכה. נסרטט את מערכת הצירים מחדש, ונבחר נקודות אקראיות אחרות. נרשום את הקורדינטות שלהן. ובכן נניח שנותנה לנו נקודה מינוס 8.5, והנקודה, נחשוב על נקודה מעניינת, 2 פסיק נניח 2.0, זו נקודה מעניינת. 2.0, נסמן את הנקודה מינוס 8.5, נספור 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 שמאלה, 1, 2, 3, 4, 5 כלפי מעלה. זו הנקודה מינוס 8.5. והנקודה השנייה 2.1 ימינה, וה-0 כאן, זו אם כן הנקודה 2.0. נסרטט עתה את הקו העובר דרך שני הנקודות. וואו, זה לא קו ישר, זה ממש לא קו ישר. אין לנו אפשרות למחוק את זה. טוב. נסרטט אותו מחדש, זה כבר יותר טוב. שימו לב, הקו אינו מסתיים כאן. הקווים ממשיכים עד אין סוף במערכת הצירים. ננסה למצוא את שיפוע הקו, ובכן השינוי ב-y חלקי השינוי ב-x, נרשום את המשוואה, השיפוע m, כנקודת ההתחלה ניקח את מינוס 8.5, 5 פחות 0 זה נקודת ה-y הראשונה, פחות נקודת ה-y השנייה, חלקי נקודת ה-x הראשונה מינוס 8 פחות 2. זה שווה ל-5 חלקי מינוס 10, זה שווה למינוס חצי. כלומר, כנגד כל שני צעדים במקביל לציר ה-x, עלינו לרדת צעד אחד במקביל לציר ה-y. אם נרד שני צעדים, יהיה עלינו להתקדם 4. שיפוע של 2 ל-4 זהה לשיפוע של 1 ל-2. היחס בין ההפרש האנכי לאופקי לא משתנה. אנו יודעים שהקו נוטה בשיפוע כלפי מטה. בשלב זה נוכל לרשום את משוואת הקו כך. y שווה מינוס חצי x
ועוד b. נחשב את ערכו של b. נציב במשוואה את ערכי אחד הנקודות שעל הקו, נבחר 4.2.0. בנקודה הזו y שווה ל-0, כך ש-0 שווה מינוס חצי כפול 2 ועוד b. 0 שווה למינוס 1 ועוד b, והתוצאה היא b שווה ל-1. זו בעיה קלה לפתרון. משוואת הקו היא אם כן y שווה מינוס חצי כפול x ועוד 1. יופי. נבדוק את המשוואה בתרשים על הגרף. לפי המשוואה, לכיד ה-y נמצא בנקודה 0.1. החישובים האלגבריים שעשינו מתאימים לגרף. ובכן, זה לכיד ה-y, ואפשר לראות שהשיפוע הוא מינוס חצי. זה אכן הגיוני, משום שהקו נוטה בשיפוע כלפי מטה, אם כי השיפוע אינו כה תלול, כנגד כל צעד כלפי מטה עלינו להתקדם שתי צעדים, או להפך, כאשר אנחנו מתקדמים שתי צעדים, עלינו לרדת צעד אחד כדי לחזור לקו. זו המשמעות של שיפוע של מינוס חצי. עתה, לאחר שתרגלנו כמה וכמה בעיות יחס, תוכלו לנסות לפתור בעצמכם בעיות מיחידות התרגול באתר האקדמיה של כאן. ואם יש לכם שאלות, תוכלו לעזור בסרטונים באתר. בהצלחה!